היה שאני צריך לדבר על גלגוליה של איילת השחר בדרך לגאולה. יפה. קודם כל אני צריך לציין שהשם איילת מאוד מאוד חביב עליי. מותר וידוי אישי, יש לי בת ושמה איילת. היא נולדה בדיוק בג' באייר, היום שלפנינו, וקראנו לה כמובן איילת על שם איילת השחר שהפציע אורה. כיוון שיש לנו איילת, יש לנו גם בת נוספת ושמה צביה. טוב, צביה זה היה שם מקובל באותם ימים לאחר הסתלקותו של מורנו ורבינו הרב צבי יהודה, אז תמיד הייתי צריך לעשות את ההבחנה, לא בצליל, צביה והילד זה שמות נבדלים זה מזה, אבל שתיהן מציינות זאת צביה, השבעתי אתכם מצבאות או בעילות השדה. מה בין צביה לבין איילת, ואיך כל אחת מהן בדרכה שלה מדלגת על הערים, מקפצת על הגבעות, מבשרת לנו את גאולתם של ישראל. אבל לכן באמת, הביטוי הזה, איילת השחר, אף על פי שהוא נאמר במזמור כ"ב בתהילים, שאנחנו אומרים אותו כמזמור שיר ליום הפורים, ואנחנו פותחים במילים קשות וכואבות, למנצח על איילת השחר מזמור לדוד. אלי, אלי, למה עזבתני? רחוק מישועתי דברי שגתי. אלוהי יקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, לך בטחו אבותינו, בטחו בתפלתימו, וכולי. הוא פרק שפותח בתמונה מאוד מאוד חשוכה וקודרת. אלי, אלי, למה עזבתני? הפרק הזה פותח בלמנצח על איילת השחר מזמור לדוד, כדי לומר שדוד בשעה הקשה הזאת, בשעה שהוא עצמו שרוי בחשיכה, ואפשר שגם המציאות הלאומית שסביבו שרויה בחשיכה גדולה, בעת בורחו מפני שאול, בעת שהמלכות כאילו רועדת ומתנודדת, והוא צריך להרחיק לדוד, כי גרשוני היום מי יסתפח בנחלת השם לאמור לכבוד אלוהים אחרים. ושאול ואנשיו דוחקים את צעדיו, מגרשים אותו ומבקשים את נפשו לקחת. שאומר המזמור י' בתהילים, המנצח לדוד, שם דוד אומר, איך תאמרו, באדוני חסיתי, איך תאמרו לנפשי, נודי הרחם ציפור, ציפור שכמותך, נודי, ברכי לך, התנתקי מהרייך אלה, נודי הרחם ציפור, כי הנה הרשעים, כוננו חיצם היתר, לראות במו אופל לישרי לב. אז דווקא מתוך האפלה הזאת, בוקעת הקריאה למנצח על איילת השחר מזמור לדוד. כאילו יש ציפייה לכך שתפציע ותעלה ותופיע איילת השחר, ומתוך החושך ייגע אור. חכמים אומרים שמזמור זה מהמרום, מרדכי ואסתר בשושן הבירה. ברור שאין הכוונה שהם חיברו את המזמור, שהרי דוד המלך הוא מחבר המזמור. כפי שאומר הכתוב במפורש, למנצח על איילת השחר מזמור לדוד. אלא צריך לומר, מזמור זה מהמרום, דהיינו מי נטל אותו והפך אותו למזמור שהוא מבטא את מצוקתו ואת ציפייתו לישועה, מרדכי ואסתר בשושן הבירה. אז אילו היו הימים שלנו ימים שלפני פורים, היינו צריכים להבין מדוע מתוך כלל המזמורים
שעוסקים במצוקתו של דוד, בבריחתו ובישועתו נבחר דווקא המזמור הזה. והיינו מגלים, אני אומר רק בהערת אגב, שחכמינו זכרונם לברכה, שידעו היטב פרסית, ידעו שהשם אסתר, אסתר המלכה, מהיכן הוא לקוח. שמה המקורי, העברי היה, כידוע, הדסה. ומרדכי, אפשר שהיה שמו מר דרור, מור דרור, כפי שאומרים חז"ל. אסתר, זה היה שמה הפרסי. והשם אסתר בפרסית, משמעותו בפרסית עתיקה, משמעותו אסתהר, זה היה פשוט מורנינג סטאר, כוכב השחר. הכוכב שמי שנמצא במשמרת שלישית האחרונה, ויש פה חבר'ה שהיו מן הסתם בצהל, שעושים משמר, יודעים, בלילה לפני עלות השחר, יש כוכב שמאיר בגבול מזרח. הלא הוא כוכב נוגה. וכוכב נוגה הוא כוכב הבוקר שמאיר כיהלום. תעשו ניסיון, מה הבעיה? תקומו מחר בבוקר, בארבע לפנות בוקר, תראו את המורנינג סטאר, כוכב השחר. זה היה שמה של אסתר, אסתר. למנצח על איילת השחר, אם היינו צריכים לתרגם את שמה של אסתר, השם אסתר לעברית, איך היינו קוראים לה? איילת השחר. ובכן, למנצח על איילת השחר, זהו המזמור שאמרו מרדכי ואסתר בשושן הבירה. אבל לנו, העומדים כעת ערב יום העצמאות, השם איילת השחר וגלגוליה של איילת השחר, כפי שאמרנו, מאוד מאוד מאיר לנו דווקא תוך התאמצות באותו מדרש ידוע שמופיע בכמה מקומות, אבל המקום הבולט וגם המאיר בירושלמי בתחילת ברכות, שמספר על איילת השחר. זהו מדרש שהוא בעצם אבן יסוד, אם תרצו, לכל משנתה של הציונות הדתית. וכיוון שאני משער לעצמי שהציבור כאן מכיר אותו, טוב, בכל זאת לקרוא אותו מתוך מקורותיו, אם הבאתי אותו. אומר הירושלמי בברכות, דלמה, דלמה בלשון הירושלמי זה לא דילמה אולי, אלא דלמה זה הלמד מתחלפת בריש, ואיך צריכה להיות המילה? דרמה. אומר הירושלמי, עכשיו אני הולך לספר לכם משהו דרמטי. נכון? מכירים את המושג דרמה. אז ובכן, כשבירושלמי נמצא דלמה, זה דרמה. מה? גם דילמה, אבל דילמה זה כאילו בעיה. פה זה לא בלשון דילמה, שאולי מתאימה יותר לדילמה, אלא דלמה זה דרמה. כאילו הירושלמי פותח ואומר, עכשיו לפנינו נפרס מחזה דרמטי. הטו אוזן, כן בבקשה. מה? וירושלמי בברכות בפרק ראשון, די בתחילה. הלכה א', דלמה. רבי חייא רבא ורבי שמעון בן חלפתא הבו מהלכין בהדה בקעת ארבל בקריצתא. קריצתא בשעה שהחמה מתחילה לקרוץ בעינה אחת, קרי, מתחיל להפציע אור. והלכים להם שני גדולי ישראל, רבי חייא רבא ורבי שמעון בר חלפתא, נמצאים בדור בקו התפר שבין תנאים למוראים. רבי חייא כידוע הוא מצד אחד שונה הברייתות, והוא כבר מדור ראשון לאמוראים, תלמידו של רבי, וראו איילת השחר שבקע אורה. תמונה יפה לאנשי הגליל, חברים יקרים. בקעת ארבל, יודעים איפה, נכון?
כל מי שיצא לו להיות באזור הארבל, באזור קיבוץ לוי, וכשאנחנו מתבוננים לכיוון מזרח שמשם יעלה האור, לאן פנינו נשואות, חברים יקרים? מה? רמת הגולן, ודאי. רמת הגולן זוכה, ושם, בבקעת ארבל, רואים איילת השחר שבקע אורה. מניין הביטוי הזה, איילת השחר? מאוחר יותר אומרת הגמרא, שאיילת השחר, כשהאור מאיר, כמין טרין קורנין דנורה, כמו שתי קרני אור, עולים ובוקעים ממזרח, עוד קודם שעלתה החמה כמובן. אבל הם באמת מבשרים ראשיתו של אור. יש פה תהליך, הוא בא בשלבים. שלב ראשון, איילת השחר, שני טרין קורנין דנורה, שני קרני אור ראשוניים רוטטים. אחר כך, מאיר עמוד השחר, אחר כך מאיר פני מזרח, ואחר כך אנחנו מגיעים כבר אל הנץ החמה, העיר פני מזרח עד שבחברון. אבל כאן, שלב ראשון, מן החשיכה. אמר רבי חייא רבא לרבי שמעון בן חלפתא. בי רבי, בן גדולים, בי רבי, כך הגאו לתם של ישראל. בתחילה כמעה כמעה, כל מה שהיא הולכת, היא רבה והולכת. מה היא טעמה? כי אשב בחושך, השם אור לי. פסוק בספר מיכה, אל תראי אויבתי לי, כי נפלתי, קמתי, כי אשב בחושך, השם אור לי. ובכן רבי חייא הגדול, מסב את תשומת ליבו של רבי שמעון בר חלפתא, לעובדה שאין השמש עולה באחת וניצבת לפנינו במלוא אורה, אלא האור עולה ובא כמעה כמעה. הולך ואור, אומר הפסוק במשלי, הולך ואור עד נכון יום. בתהליך שיש בו אור מועט, קרניים ראשונות, ולאט לאט היא הולכת ורבה. כשרבי חייא הגדול אומר רבי שמעון בן חלפתא, בי רבי, כך, דהיינו כך, ודווקא כך הגיעו לתם של ישראל, הרי הוא בא ללמד אותו שהגאולה הבאה כמעה כמעה בתהליך צד אחר צד, זה עניין של לכתחילה, ולא בדיעבד. זה עניין שכך ראוי שתבוא הגאולה שלפנינו. אפשר. בשונה מאשר יציאת מצרים, שבאחת ישראל נגלים, והקדוש ברוך הוא אוחז אותם בציצית ראשם, ומוציא אותם מעבדות לחירות, כמעט בעל כורחם, הגאולה העתידה לא כך תבוא, אלא כמעה כמעה, צעד אחרי צעד. כשם שהשמש עולה, כמעה כמעה, מאיילת השחר שבקע אורה, ועד השמש במלוא עוזה, כצאת השמש בגבורתו. הגמרא מאוחר יותר בירושלמי מביאה את השלבים האלה בגאולה שבחג הפורים. תחילה מרדכי יושב בשער המלך, ואחר כך ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, אבל אנחנו כאמור לא בפורים, אלא בערב יום העצמאות, אז בואו נתמקד קודם כל במסר הזה. ויש מקום לתהות, ויש מקום לשאול. כולנו מכירים, כן, גאולה הטעם של ישראל בא כמעה כמעה. ואכן, בנושא הזה עצמו, היה ויכוח נוקב בין מה שקרוי הציבור הציוני הדתי, לבין הציבור החרדי, שדרך כלל, לא כולו, יש גוונים רבים, אבל מה שקרוי הציבור החרדי, בעיקר החריף, עכשיו לא מכבר נפטר הרבי מסתמר, שהיה מנושאי הלפיד של הציבור החרדי הקיצוני, לא כן הדבר. ריבונו של עולם יגאל אותנו.
בדרך של ניסים ונפלאות, באחת יעלינו לארצנו. וכל הניסיונות הללו הוא לבחון את מה שקורה, ולומר עוד יהודי בא, ועוד דונם, ועוד עז, ועוד שלב בתהליך הגאולה, שאתם כביכול רואים בו תהליך של גאולה, לא מעט השם הייתה זאת. החשיבה שמצוינת כאן, שגאולתם של ישראל כאילת השחר באה כמעה כמעה, מעבירה לנו במפורש מסר אחר, שונה לחלוטין מאשר החשיבה שלפיה הגאולה באה באורח ניסי ובבת אחת. נכון? אם נרצה נוכל למצוא פסוקים שבהם גם משתמע שבאמת יש איזשהו זעזוע גדול. פתאום יבוא אליך לא השם צבאות, אומר הפסוק בספר מלאכי ועוד. וצריכים ליישב ולראות איך משתלבים, איך משתלבת החשיבה התהליכית עם החשיבה של הגאולה הפתאומית. כדרך שהרב זצ"ל מדבר באורות התשובה על תשובה הדרגתית לעומת תשובה פתאומית, כך גם צריכים לראות איך לפעמים הקפיצות הן בילט אין, מובנות בתוך התהליך. הרב זצ"ל מדבר על כך במאמר גדול שנקרא בשם התנוצצות אורות הקודש, באורות הקודש, והוא אומר שגם כשיש דברים שהם מתפרצים, אז ההתפרצות הזאת היא באה כסיכום לתהליך ממושך של הצטברות עד שהוא פורץ בבוא איתו. כמו למשל מעיין שמגיח מתחת מפני הקרקע, אבל יש פה שכבה נושאת מים שהולכת ומתפרצת ברגע המוכשר להבעתה. אם תרצו למשל, תקומת מדינת ישראל עצמה, שיש בה איזשהו רגע גדול, נשגב, לא לגמרי תהליכי, אבל הוא עצמו סיכום של כיסופי דורות לעצמאות יהודית, לקיבוץ גלויות. ואם תרצו למשל, מלחמת ששת הימים ויום ירושלים, שעוד מעט אנחנו נמצאים בסיפור בכפחת אייר, גם הוא אף על פי שהוא בא באחת, יושב פה מולי חברי הטוב זיגי, חדיו לחנו ו... גבעת התחמושת ובגענו לכותל, הר הבית ולכותל, אז במלחמת ששת הימים באמת היה גם כן איזושהי חוויה כאילו פתאומית. לא היינו מוכנים, רוב עם לא היה מוכן כאילו להתפרצות הזאת של קפיצה במהלך הגאולה. אבל אם תבחנו, תראו שגאולת ירושלים וההתרפקות של אותם צנחנים שלא ידעו כמעט לקרוא שמה על הכותל, לא נבעה באיזשהו מקום מאיזשהו דבר שלא היה לו רקע. היה פה רקע של כיסופים מירושלים שהוצבר במשך דורות. אנחנו נסענו על כתפינו, אותם לוחמים שבמלחמת ששת הימים, אותה חטיבת צנחנים, נסענו על כתפינו המיה של דורות, כיסופים גדולים של ירושלים עירך ברחמים תשוב, שיהודים אמרו אותם 2000 שנות. ההצטברות, הצטברות, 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 מתפרצת ברגע מסוים. אבל גם ההתפרצות היא פועל יוצא של מהלך מדורג שהולך ומצטבר. כמו מעיין הגיחון, שהוא מעיין השילוח, שכאילו המים מצטרפים ומצטרברים, עד שמגיע על השלב שהוא פועם ועולה וגואה באחת. אגב, זה עומק הפסוק שאנחנו אומרים בשיר המעלות, ושוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. אז מצד אחד, אנחנו שומעים הזורעים בדמעה, ברינאי קצור, נו, והתבואה כיצד היא גדלה, כמעה כמעה, צעד אחרי צעד, מבשילה. כל התהליך הזה של ספירת העומר, מקציר הסורים ועד קציר החיטים, והתבואה של החיטה שהולכת ומבשילה, הרי היא באה כמעה כמעה. הזורעים בדמעה ברינאי קצור. מצד שני, תראו את הדימוי המקביל לו, המנוגד לו, שוב השם את שביתנו, איך? כאפיקים בנגב. מה זה כאפיקים בנגב? בכלל, תורת הדימויים במקרא זה עולם יקר ונפלא. וככל שאתה מעמיק יותר בהבנת המשל או הדימוי, כך אתה מבין לעומק את המסר שנמצא כאן.
אפיקים בנגב. מי יצא לו לראות שיטפון בנגב? מי שיצא לו לראות צריך לדעת שבא בוושט. אתה עומד באפיקו של נחל, ופתאום בבת אחת, בימים סוערים, מגיע איזה נחשול. אני זוכר שהיינו פעם בטיול של בני עקיבא, ונמלטנו באור שינינו, ואפילו חלק מהתרמילים והתפילים ככה שטפו עם הזרם, נשטפו עם הזרם, נכון? זה גם הסכנה שבאפיקים בנגב, שפתאום בבת אחת, שוב השבט שביתנו כאפיקים בנגב, אם כן יש פה ציפייה לגאולה, פתאומית. איך זה משתלב עם הזורים בדימה ורינאי קצור? מעמיק. נכון, שהשיטפון בנחל בנגב בא באחת, אבל מאיכן הוא בא? מאיכן הוא בא? מה מקורו של השיטפון הזה? טיפות טיפות יורדות, בהרי ירושלים ובהרי חברון, והטיפות האלה מצטברות והופכות להיות ערוצים, וערוצים לנחלים, והם שוטפים ויורדים, והאפיק בנגב שלך נדמה שזה כאילו באו מים, יש מאין, הם הצטברות של טיפות טיפות היורדות בהרי חברון. נמצא שגם שם האפיקים בנגב הם פועל יוצא של תהליך איתי מצטבר. אלא משורר התהילים אומר, אבל ריבונו של עולם, שנראה את הדברים ונחוש בהם כאילו בא הדבר באחת. כי מה הבעיה של הקמעה קמעה? הבעיה של הקמעה קמעה שאינך חש בה, שאינך מכיר את גודל הנס. אם הדברים באים בבת אחת, באיזושהי עוצמה כבירה, מכות מצרים, קריאת ים סוף, ניסים ונפלאות, היוכל ארץ בפעם אחת, כי חלה גם ילדה ציון את בניה, כמו שקראנו בפרק של השבת, בהשמיים כיסי ארץ, בארץ אדום רגלי. אז באמת האדם מרגיש, וואו, איך אומרים החבר'ה שלנו, וואו. אבל אם הדברים באים כמעה כמעה, אז לכאורה בתודעה הם עלולים להתמסמס. ואנחנו מכירים את זה על בשרנו, כאן בימינו אלה. שגם כשאתה אומר, תראה איזה קיבוץ גלויות אדיר, תראה תקומת המדינה, תראה את תהליכי הבניין והיצירה וההתיישבות, אז גם מבלי המשברים והמכות שאנחנו סופגים בימים אלה, אנשים קצת כהות עיניהם מראות, מפני שהם כבר מתרגלים. זהו תהליך. וכאן, ודווקא לאור מה שאני אומר עכשיו, ניצבת בפנינו השאלה הכבדה, למה? למה רבי חייא הגדול למען השם כך הגיעו לתם של ישראל? תחילה כמעה כמעה. מה הקדוש ברוך הוא מעצבן אותנו? מה הקדוש ברוך הוא רוצה למתוח לנו את העצבים? רוצה להעמיד אותנו בניסיון שלא מכיר בניסינו? מדוע למען השם לא תבוא הגאולה בוויש אחד גדול שכולם עין בעין יראו בשוב השם ציון? האומנם יש פה איזשהו רצון לומר שהגאולה באה אלינו בפנים קמוצות ומצומצמות כדי להעמיד אותנו בניסיון או מפני שאיננו ראויים לגאולה גדולה. למה כמעה כמעה? והרי הלשון אומרת כך היא גאולתם של ישראל, מלמד אותנו שדווקא כך ולא אחרת. שאלה נכבדה, שכל העוסקים והיודעים לצטט את הגאולה כמעה כמעה, צריכים לתת עליה את הדעת. אז תשובה אחת, שהיא תשובה יקרה, אומרת, הגאון מווילנה כבר, מובאים הדברים בשמו בספר כל התור, אנחנו נמצאים בעידן של חשיכה, בעידן של גלות. עינינו שלנו, העיניים הטרוטות האלה, עדיין לא מסוגלות לקלוט את האור. בואו נתבונן באמת בדימוי. שבו בנפשכם שבבת אחת הייתה השמש עולה, ומתוך חשיכה גמורה, פתאום שמש, היא הייתה מסנברת. לא היינו מסוגלים לראות. למה באמת בעולמנו שלנו, כך ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו שהשמש תעלה כמעה כמעה? כדי
ניתן יהיה להסתגל מאור מועט ומצומצם יותר, וכל מי שיודע באמת בדרך של הרחבת האישונים לפעמים, יודעים שככה, יש לפעמים מי שצריך לעבור טיפולי עיניים ומזריקים לו בבת אחת קרניים אל תוך עיניו, אז הוא מסתנבר לחלוטין, נכון? וכן, שוב, מן המשל או מן הדימוי אל הנמשל. כנסת ישראל צריכה להסתגל לגאולה. בדיוק כפי שאמרנו במעבר מיציאת מצרים ועד מתן תורה, עוד לא בזיוון של בניי, להתמלא אט אט, להסתגל יותר ויותר למציאות הזאת, ואז הגאולה באמת תהיה ניתנת לעיכול על ידינו. מה שאין כן אם הדברים באים באחת, קשה לנו להסתגל. זו תשובה יקרה. אבל ישנה תשובה היונקת מהתשובה הזאת, אבל היא העמוקה עוד הרבה יותר. ואותה אני רוצה להדגיש. המהלך של הגאולה שלפנינו, גאולתם של ישראל בדורות אלה, הדבר המרכזי המאפיין אותה היא השותפות. ריבונו של עולם עושה איתנו שותפיס. ואומר, בניי חביביי, אני רוצה שגם אתם תהיו שותפים בגאולתכם. אל תשאירו לי לעשות את כל העבודה כביכול. השותפות, הנקראת בלשון תורת הסוד, הגאולה שבאה בהתערותא דלתתא, בהתעוררות מלמטה. בשונה מהגאולה הראשונה ועת יציאת מצרים שבאה בהתערותא דלעילא, ועברתי בארץ מצרים בלילה, הוא אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם, אני ולא אחר, והוא תופס את ישראל בציציות ראשם ומציא אותם מעבדות לחירות, זאת גאולה שבאה בהתערותא דלעילא. קריאת ים סוף, השם יילחם לכם ואתם תחרישון. הגאולה האחרונה באה בהתערותא דלתתא, בהתעוררות מלמטה. וגם כאן צריך להבין, מה הרעיון של ההתערות הדלתתא? למה ריבונו של עולם צריך את השותפות שלנו? הלא אנחנו בבחינת, אם נשתמש בהלכות שבת, כי מסייע ואין בו ממש. מה כבר אנחנו? מה כוחנו? מה גבורתנו? מה ישענו? ואם הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו, הידו תקצר לגאול אותנו בלי השותפות שלנו? יש פה דבר עמוק מכל עמוק, שנוגע למראש מקדם לעצם עניין בריאת העולם. המחל מסביר בספריו הגדולים, דרך השם, דעת תבונות, ובעצם יסוד הדברים כבר לקוח מדבריו של המגיד לרבי יוסף קארו בספר מגיד מישורים. שהוא מסביר את הפסוק הראשון, באדם, ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. הקדוש ברוך הוא צריך את האדם שיעבוד וישמור. אומר רבי יוסף קארו שהתגלה לו המגיד, אותה נשמה עליונה שהייתה מגלה לו סודות התורה, בלילה והבהיר לו, ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה, הנה נשמין, אותה נשמות שנמצאות תחת כיסא הכבוד, עד לא עטו להי אלמה, עד שלא באו לזה העולם, אכלין נהמה בכיסופה. אוכלים לחם של חסד, לחם של בושה, לא פועלות, לא עושות כלום, מקבלות את הכל מלמעלה. לפיכך, ביין למיתי, הן צריכות לבוא להי אלמה, לעולם הזה, שהוא עולם העמל, הוא עולם המעשה, הוא עולם הניסיונות, הוא עולם הבחירה, שיש בו יצר טוב ויש בו יצר רע, ויש בו עמל, אדם לעמל יולד, ובני רשף יגביעו אוף, מלאכים עפים, אדם לעמל יולד, לכתחילה, עוד לפני החטא. בחטא, קוץ ודרדר תחצמיח לך, זה כבר דבר נורא, שהאדם עובד והעבודה שלו לא עולה יפה, אבל הרעיון של העבודה
מתחילות קודם לכן, והן יחיו בגן עדן, לעובדה ולשומרה גם קודם לכן. למה צריך לעבוד? כדי שהאדם יהיה שותף, יהיה עמל. שוב, נשאל, מה זה יהיה עמל? למה צריך את העמל הזה? התשובה, רק כשהאדם שותף בדבר, כשהוא מצטער עליו, כשהוא משתדל למענו, זה הופך להיות חלק אינטגרלי ממנו. הוא חלק מן העניין. ככה, אפילו דברים יקרים וקדושים, מולבשים עליו כמו שמלבישים לתינוק כיפה על הראש, אז הוא לא שותף. רק השותפות, רק ההתאמצות, רק ההשתדלות מלמטה, נותנת לאדם את התחושה שזה שלי. זה חלק ממני. עצם העצמה הוא בשר מבשרי. לכן ההשתדלות מראש מקדם היא כל עניינו של העולם. ממילא יובן שאם חלילה היה הכל ניתן רק בגדר של נהמה דחיסופה, וגם הגאולה הייתה באה, כמו שאומר הפסוק באמת בספר יחזקאל, לא למענכם אני עושה בית ישראל, אתם מחללים את שמי, אבל אני חומל על שמי אשר המחולל בגויים, ואני מושיע אתכם למען שמי כדי שלא יתבזה שם השם, לא למענכם בית ישראל יוודא לכם. בושו ויקלמו, אומר שם הפסוק, ונקוטותם בפניכם. אתם מתביישים ואתם אומרים, אנחנו לא עשינו כלום, וזה לא מגיע לנו. ואת גאולה שיבוא, תבוא, ויכול להיות אופציה כזאת של גאולה שתבוא, בלי ההשתדלות שלנו, בלי המעמד שלנו, בלי הכיסופים והמעורבות שלנו, זאת תהיה גאולה של בושה. ואז נמצא שבעצם תכלית העולם שלא יוכל האדם נעמה דחיסופה לא תתגשם בו. גם אם תהיה גאולה, ברוך השם. כשאומר הפסוק, חי אני נאום השם, שוב בספר יחזקאל, אם לא ביד חזקה, הוא יזרוע נטויה, ובחימה שפוכה הם לא חליכם. יש שם תיאור בפרק קו יחזקאל, תיאור נורא, שממש מזכיר את השואה. הקדוש ברוך הוא מטלטל את עם ישראל, והוא נרמס ונשרט, והבאתי אתכם אל מדבר העמים, ונשפטתי אתכם. זה תיאור היום ונורא. אבל בסוף, ביד חזקה, בזרוע נטויה ובחימה שפוכה, הם לא חליכם. שואלת הגמרא במסכת ראש השנה, האם אפשר להגיד את הפסוק הזה, במלכויות, אתם יודעים צריך 10 פסוקים של מלכויות, נכון? האם אפשר להגיד את הפסוק הזה, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחימה שפוכה, אמלוך עליכם בתור אחד מ10 פסוקי מלכויות? אומרת הגמרא, כן. אם אומרים את הפסוק הזה, אז יוצאים ידי חובה בתור אחד מפסוקי מלכויות. אפילו אחי, לאו אורח ערה למימה אחי. לא כדאי, לא כדאי את הפסוק הזה. חברים יקרים, בואו, לא עם זרוע נטויה ולא עם חמה שפוכה ולא עם הצרות האלה, הוא מי יודע איזה צרות. זאת אומרת, יכולה להיות אופציה של גאולה שהיא באה גם בלא שותפותינו. והיא באה ביתרות הדלאלה, כי הקדוש ברוך הוא לא ייתן לעולמו להישאר כל עד סוף הימים ללא גאולה. גאולה תבוא גם אם אין ישראל עושים תשובה, אבל אז... קודם כל באיסורים איומים, שנית בזמן ממושך, והעיקר בבושה גדולה. נהמה דחיסופה, בושה איומה. אתם מבינים? אנחנו מאמינים גדולים, שבחסדי השם יתברך, המהלך הזה של הגאולה, שלפנינו שהולך הלוך ואור, לא דבר אחד מדבריו אחרון הוא ישוב ריקם. והבית השלישי לא יחרב ולא יהרס עד תום. אבל, בהחלט, לא עליי המלאכה לגמור, ואני בן חורין להיבטל ממנה, וחשבתי גם לחבר את הדברים האלה קצת אל המציאות שלפנינו, אז אל קצה המזלג. אני מצר שלא יהיה זמן כך לשאלות ותשובות, גם כתוב פה ש... ברוך אתה, אדוני אלוהים, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חרדים, אתם רוצים לעלות?
מה? חרדים כן רוצים נעמדי כיסופה? אם הייתי בא עכשיו לבאר את כל דבריהם ואת כל מהלכם, לא היינו מספיקים. הם יגידו שהנעמדי כיסופה יהיה על ידי, שלא יהיה את זה על ידי השתדלות שלנו בתפילה ובתורה ובצמאון לבוא המשיח, אבל לא בהשתתפות ממשית ומעשית שלנו. בסדר. אנחנו קוראים מתוך דברי הנביא ירמיהו שקורא, הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים, שיטי לי בך למסילה דרך הלכת, שובי בתולת ישראל, שובי אל הרייך אלה. נו, למה את לא שווה? כך שואל הנביא ירמיהו. עד מתי תתחמקין הבת השובבה? למה את מתחמקת? למה? נו, למה באמת היא מתחמקת? למה מתחמקת כנסת ישראל? פה מדובר על כנסת ישראל. הבת השובבה, בתוך סוף דבריו של ירמיהו אפשר להבין. אומר ירמיהו, ברא השם, כי ברא השם חדשה בארץ, נקיבה תסובב גבר. נו, שמעתם איזה בשורה פמיניסטית בפיו של ירמיהו? ברא השם חדשה בארץ, נקיבה תסובב גבר. מה העניין? כאילו, אומר ירמיהו, זה פשט הכתובים, לא דרשות. את, גבירתי היקרה, כנסת ישראל, בת ציון, מתחמקת. למה את מתחמקת? כי את אומרת, אם הקדוש ברוך הוא גירש אותי, הוא צריך להחזיר אותי. מה, אני אלך ואשתדל ואחזור לפני שהוא יאסוף אותי ברחמים רבים לתוך ביתי? זו בדיוק הטענה החרדית. הוא גירש, אז אנחנו אסור לנו ליזום בעצמנו, אלא לצפות שהוא יגאל אותנו, והוא ייקח אותנו, והוא ייטול אותנו, ולא אנחנו נעשה את זה, כי זה חוצפה כלפי שמיה, שהבת הזאת שגורשה, תיזום בעצמה את השיבה. אומר ירמיהו, תפסיק עם הטענות אחרי הידיעות האלה. יש לי חדשות בשבילך. ברא השם חדשה בארץ. נקיבה תסובב גבר. הנקיבה היא כנסת ישראל, הגבר הוא ריבון העולמים. אני רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, שאת תתחילי איתי. שהפעם, למה גירשתי אותך? כי הפנית לי עורף, כי בגד בי. אז כדי שאני אשיב אותך, אני רוצה קודם כל שאת תראי שאת רוצה לשוב. תשתדלי, למה זה? שובי בתולת ישראל, שובי אל הרייך אלה. עד מתי תתחמק עם הבת השובבה? עם כל מיני תירוצים. אם אתה רוצה שאני אחזור, אז תחזיר אותי בעצמך. ברא השם חדשה בארץ, נקיבה תסובב גבר. הקדוש ברוך אומר, אני רוצה לראות אותך מתחילה איתי עכשיו. חידוש, חדשה בארץ, נשים יוזמות, נשים אסרטיביות קוראים לזה היום. יש, זה שיש נשים אסרטיביות זה גם כאחד מסימני הגאולה, כמו שאנחנו רואים מתוך הפסוקים כאן. מה? שמה? איך תהיה התקומה הזאת ומה המשמעות שלה? בשביל זה צריך לעיין מה שאתה אומר בפרק למדבט של אורות התחייה, כדי להבין לעומק את הפירוש של הזוהר הזה. אתה יודע שבמערב האמרי נפלה לא תוסים קום בתולת ישראל. קום. טוב, מכל מקום, הפשט שבכתוב בירמיהו לא זז ממקומו, אבל אני רוצה לחזור. השותפות של כנסת ישראל בהשתדלות, במאמץ, בעלייה לארץ, בהתמודדות עם בניינה, בקדחת, במסירות הנפש למען ביטחון האומה, בחיילי צה"ל שמוסרים את נפשם על קדושת השם העם והארץ. אנחנו עוד מעט קט ביום הזיכרון ורואים איזה מסירות, איזה השתדלות. הם באמת גם את יום העצמאות. לא דבר ריק הוא שיום הזיכרון קודם ליום העצמאות, ואנחנו נכנסים ליום העצמאות דווקא מתוך יום הזיכרון. גם בשעה שיש לנו כל מיני ייסוסים וכל מיני פיקפוקים, כשאנחנו אומרים, ראו את אלה שמסרו נפשם למען המדינה, הבה נהיה ראויים להם. אנחנו נבעט ואנחנו נשליך שיקוצים במדינה שאלה מסרו את נפשם למעלה. מה, זאת מדינה של האולמרטים ושל כמה
כמה חבר'ה אל עצים? זה מדינה שקדושי עליון מסרו את נפשם למען תקומתה. נהיה ראויים לה, נהיה ראויים שקורבנם לא יהיה לשווא. המדינה היא גדולה מכל אלה, גם אם הם סוטים ופונים לעורף, וגם אם הם מדברים בשמה כביכול ומעוותים את דרכם, ושלוחי ציבור שמועלים בתפקידם. המדינה היא גדולה מהם. לכן אנחנו מקדימים את יום הזיכרון ליום העצמאות, ועל ידי כך מרוממים את היום הזה שמסרו נפשם קדושי עליון למענו. אבל ההשתדלות הזאת, ההתאמצות הזאת, היא באמת עופרת את הדבר יקר שבעתיים. דבר שאדם מוסר נפשו עליו, שעם מוסר נפשו עליו, הוא הופך להיות חלק ממנו, הוא הופך להיות שלו. שני הפרמטרים הללו, הגאולה שבאה בהתאהותא דלתתא, והגאולה שבאה כמעה כמעה, הם שני מרכיבים שיונקים זה מזה. מקבלין דין מן דין. אני אסביר בפשטות בזמן הקצר, הקצר שנותר. אם הייתה הגאולה בה בהתאהותא דלעילא, בהתאהות מלמעלה, יד השם לא תקצר לגאול אותנו באחת. במטוס סילון, יקשרו אותנו לכנפיים ונעוף. אבל אילו כך היה הדבר, לא היינו אנחנו יכולים להיות שותפים, כי במהירות של מטוס סילון, לא לפי הריתמוס ולא לפי הקצב של האדם, הוא איננו יכול לעמוד. הגאולה שריבון העולמים רוצה שאנחנו יהיו שותפים בה, ולעתיד לבוא יוצאת בת קול ואומרת ומפוצצת בראש הרים, כל מי שפעל עם אל ייטול חלקו, מי שפעל מי היה שותף איתי הוא ייטול חלקו. מי אלה שמסרו נפשם? מי אלה שדבקו בארץ? מי אלה שרוממו? מי אלה שמסרו את נפשם על ביטחון המדינה? הם ייטלו חלקם, גם אלה ששוכבים מתחת האבנים הלבנות. או, אם רוצים שהגאולה תבוא בהתאהותא דלתתא, היא חייבת לבוא כמעה כמעה. היא חייבת לבוא צעד צעד כדי לאפשר לנו להיות שותפים בה על פי הקצב האנושי, ולא על פי הקצב האלוקי שאיננו מאפשר לנו להיות רתומים, כי אז לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. השור סוחה והחמור נבך נגרר אחריו. מובן? זה הסבר עמוק. מכל עמוק לכך היא גאולתם של ישראל. כמעה כמעה, למה? אמרנו מקודם, כדי לאפשר את ההסתגלות, עכשיו אנחנו רואים עמוק מזה, כדי לאפשר את השותפות. השותפות מחייבת את הכמעה כמעה. אבל כאן, על קצה המזלג, כיוון שהרב אלישע בפתח, ו... הוא מצעק, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, אז כולם צריכים לעמוד בדומיה. רק היבט אחד. חברים יקרים, לשותפות שהיא דבר כל כך גדול ונשגב, אני כל פעם מודה לך השם יתברך על שעשית אותנו שותפים. שעשית אותנו שותפים בתקומת המדינה, שעשית אותנו שותפים במלחמת ששת הימים, שעשית אותנו שותפים בהתיישבות, שעשית אותנו שותפים בחינוך, שעשית אותנו שותפים לבניין, וכל אחד ואחד מהיושבים כאן, וכל אחת ואחת בדרכה, בדרכו שלו, בדרכה שלה, מספיק אפילו רק בניין המשפחה, להקים ילדים יקרים ונוער נפלא, שיהיה שותף בבניין הארץ, יש שותף בבניין הרוחני שלה, על אחת כמה וכמה אלה שעוסקים בצורכי ציבור באמונה, בהתיישבות, בצבא, בחינוך, בתורה, בכל אתר. כשאדם עושה את הדבר הזה מתוך הכרה שהוא חלק מן המהלך של הבניין בהתאהותא דלתתא, אז הוא חש את עצמו ריבונו של עולם. תודה. ענוותך תרבני, בענוותך נתת לי להיות שותף. אבל, כאן בא אבל הקדוש. שותפות זה לא משחק. אם אדם נותן לחברו להיות שותף עמו במפעל, אז הוא צריך לדעת שכשם שהשותף יכול להוסיף ולתקן, הוא גם יכול
לקלקל. כי אחרת זה לא שותפות אמת. אחרת, אם הוא רק מריוניטה שכאילו הוא שותף, אבל בעצם הוא מנווט ומכוון כל הזמן, ואין לו בחירה חופשית לעשות דברים לטב ולמוטב, לטוב ולרע, אז איזה שותף זה? אז זאת לא שותפות אמת. שותפות אמת מחייבת את האפשרות שכשם שאפשר לתקן, אפשר גם לקלקל. בואו נאמר, לא לקלקל עד הסוף. הבעל הבית לא ייתן שהשותף שיכנס להיות שותף עמו, בסוף יערוץ לו את כל המפעל. זה מה שמסורת ישראל אומרת, חורבן שלישי לא יהיה. חורבן טוטלי שנשוב עוד פעם לגלות? לא. אבל בין חורבן טוטלי לבין גאולה שבה אוטוסטרדה, שאנחנו ככה רק שתים עם הזרם, יש מצבי ביניים קשים מאוד, ויכול להיות גם מצב ביניים שבו השותף במקום לתקן מקלקל, לפחות שלוחי הציבור שלו מקלקלים. ואם אנחנו שואלים ריבונו של עולם, למה עזבתנו ולמה נתת ליישובים להיעקר מאדמתם, ולמה נתת לנו לעמוד בפני מצבים כל כך קשים ומבחנים כל כך גדולים, הרי אתה רוצה בגאולתנו ובדות נפשנו, למה עזבתנו? התשובה העמוקה היא, מה לנו צדקה ולזעוק עוד אל המלך? הוא עשה אותנו שותפים, לא כפרטים, כציבור, כאומה. ואם אנחנו עושים שטויות, ואם אנחנו במו ידינו עוקרים והורסים, יש לנו צדקה לצעוק אליו, אחרי שהוא רוצה לעשות אותנו שותפים? נכון? יש מקום עדיין לשאול, אז למה השותפים הנאמנים הם סובלים בגלל המקולקלים? אבל צריך לדעת שאנחנו עוסקים פה באומה שלמה, אנחנו לא עושים במפעלם של יחידים, זה לא השכחת הפרט, זה השכחת הכלל. בהשכחת הכלל הזאת, השותפות מחייבת לפי טבעה, שכשם שאפשר לתקן אפשר לקלקל, גם אם לא לקלקל עד הסוף. הדברים האלה הם דברים מאוד עמוקים. בעניין זה, הדמיון לשמש העולה הוא דמיון שהוא בהיבט של הקימה. אבל פה יש גם אפשרות למעלות ולמורדות ולמשברים. זה לא בא לייאש, אלא זה בא לחייב אותנו כפל כפליים. כפל כפליים. שנעשה את ההשתדלות הראויה, כל אחד לפי יכולתו, כדי שחלילה, חלילה, לא תבוא הגאולה בייסורים גדולים. לא תתעכב, כפי שאנחנו מסוגל השותף גם לעכב, ובעיקר כדי שלא תבוא בנהם הדחיסופה, בלחם של בושה. ויהי רצון שלקראת יום העצמאות הבא לקראתנו, מתוך ההכרה שאנחנו הולכים לגאולה הבאה כמעה כמעה, ומתוך ההכרה שאנחנו באים בגאולה שבאה בהתערות הדלתתה, ומתוך בכל זאת תפילה לריבונו של עולם, אנא, לא בייסורים כל כך גדולים, ולירושלים עירך ברחמים תשוב, וקצת תעזור למעלה ממה שמגיע לנו, שומר פתאים השם דלותי ולא יושיע, אבל יחד עם זאת אנחנו צריכים להתפלל בכל ליבנו על העם ועל המדינה, שהגאולה שתבוא אלינו לא תבוא בייסורים כל כך גדולים, ובעיקר לא כנהם דחיסופה, לא כלחם בושה, שנוכל לשאת פנינו כלפי שמיה ולומר, ריבונו של עולם, גם אנחנו היינו שותפים, השתדלנו ככל יכולתנו, ואתה הבט משמיים מורה ופקוד גפן זאת. חג שמח.